אוריקי, ילד אהוב שלנו, מי היה מאמין? 13 שנים חלפו, ואנחנו חוגגים היום את הבגרות שלך, את המעבר בין ילדות לנערות. כשבחרנו לך את השם אורי, לא ידענו באמת כמה יתאים ויאפיין אותך השם המכיל את המילה אור. מילה בעלת כוח, המייצגת אנרגיה אלוהית. אנחנו מאחלים לך שתמיד תהיה מאושר. בריא. שתצליח, שתהיה מוקף באהבה ותמיכה ללא תנאי. סבא וובה בטוח היה גאה בך כל כך ושומר עליך מלמעלה. אין לנו ספק שאתה תשיג את מבוקשך, ושתדע שאנחנו תמיד תמיד כאן בשבילך, גם בקושי וגם בשמחה. אוריקי שלנו, המון המון מזל טוב, בריאות, אהבה, אוהבים אותך הכי בעולם, אמא, אבא, שירה ונועה. דבר אדוני אל משה לאמור, היא העולה על דשן אשר תוכל האש את העולה על המזבח ושמו אצל המזבח. ברוך שפטרני מהאונצו של זה. אמן. שתגדל ותצליח בדרך טובה של נתינה ואהבת חינם. השם ישמור אותך בצאתך ובואך מעתה ועד עולם. מזל טוב שתהיה בריא. שיהיה לו כיף ושיהיה לו כיף בברנית. תודה לכולם שבאתם ואני מאוד שמח. מאחל לכולם בריאות, שמחה, אושר, ואני אוהב אתכם. אמן.